לכאורה הרבה בחורות מסכנות רוצות להתחתן בקדושה או בטהרה, להקים בית בקדושה או בטהרה. אם את חכמה באמת, תשמעי. למה? כי אצל האישה זה פי 10 יצר הרע. כל היצר הרע שלה מה לעשות, ללכת ולהחתי גברים בפריצות, ללכת עם פרפרס או אגיס, לא משנה מה. והיא רוצה ללכת להחתי גברים, אז אצלה זה פי 10. והגודל של העונש שלה פי 10, למה? כי גדול למחתי יותר מן ההורגו. והיא הולכת, יוצאת מהבית ויש לה יצר הרע מבעבע בקרבה ללכת להחתי גברים. אבל היא באה ואומרת, הקדוש ברוך הוא, לכבודך, מה אני עושה עכשיו? אני לובש בצניעות, בקדושה או בטהרה. היא אומרת, הקדוש ברוך הוא, היא רצון שלא יחטאו בי אנשים, שלא אכשיל אנשים במה? בהסתכלויות אסורות. אותה אישה רבותיי, בוודאי שיש לה עת רצון גדול בשמיים, כמו נראית יום הכיפורים כפול 10. אז אישה כזאת שהולכת במחשבה של קדושה וטהרה, ומתפללת לקדוש ברוך הוא שלא יחטאו במה אנשים, כמו שהגמרא אומרת, יראת שמיים למדו מנערה בתולה שהייתה מתפללת ככה. יהי רצון שלא יכשלו בבני אדם. תראו רבותיי איזה סגולה עצומה וגדולה ביותר יכולה להרוויח בחורה לפני שיוצאת מהבית ומתפללת ככה לקדוש ברוך הוא. למה? זה בגודל יראת שמיים שלה לאהבת השם יתברך. אני זוכר שראינו מעשה אמיתי שהיה בבת של החתם סופר. מסופר רבי משה סופר, הבת שלו, שידוע שמסופר באותו ספר שהיא הייתה מאוד יפה. והיה איזה אחד השם מרחם, קליפה, היה לו יצר רע גדול ביותר, כל הזדמנות וכל רגע שיוצאת מהבית, היה רוצה ללכת לראות את היופי שלה. אותו בן אדם מה היה עושה? תמיד היה מחכה להזדמנות שיוצאת מהבית, היה עומד מאחורי איזה חומה, מאחורי איזה גדר, משגיח מן החלונות ומציץ מן החרקים, בר מינן, קליפה. היה כל שנייה רוצה לבוא ולראות את מה, את הבת של החתם סופר. יום אחד יצא מהבית, מה היא רואה? שאותו בן אדם המציץ עליה, מסתכל עליה, וכל פעם רוצה להסתכל על יופייה. היא הייתה כזאת יראת שמיים לקדוש ברוך הוא. מה עשתה? הלכה לבית, קרא תהילים, התחילה לבכות, בוכה ובוכה. פתאום אבא שלה מגיע, אמר לה, ביתי, מה קרה לך? למה ככה את בוכה? תשמעו רבותיי מה אמרה אותו צדיקה יראת שמיים. אמרה לו, אבא, הקדוש ברוך הוא עשה אותי יפה ברוך השם, אבל מה אני אעשה שיש איזה אחד השם מרחם כל הזמן רודף אחריי ומסתכל עליי, שמה? שהשם ירחם ישמור ויציל, מחתיה אותו באיסור מה הסתכלות על נשים, לא רוצה להחתיא אותו. תראו רבותיי, מה זה צדיקה אמיתית. אמר לה אבא של הרחתם סופר, אז מה את עושה? אני בוכה וקורא תהילים לקדוש ברוך הוא שכביא כל חז ושלום שהפנים שלה התקערו, למה? כדי לא להחתיא גברים במה? במראות אסורות. רבותיי, החתם סופר התפלא מגודל קדושתה ויראתה של הבת שלו, והשם ירחם ישמור ויציל באמת. הבת שלו נפלה למשכב, נהייתה חולה וקיבלה מחלה והפנים שלה התקערו, ובזכות הדבר הזה שהיא הייתה כזאת יראת שמיים, כזאת צדיקה אמיתית, אמר לה חתם סופר, רבי משה סופר עליו השלום, בזכות המסירות נפש שלך, לא להחתיא גברים ולהיות צנועה בקדושה או בטהרה, מברך אותך שבעזרת השם כל הילדים שלך והנכדים שלך כולם יהיו יפה תואר ויפה מראה. באמת, הזדמן לנו פעם אחת, היינו במנהטן, נסענו לאיזה תעופה, עם אחד מהצאצאים של החתם סופר שהיה בא למורנו ורבנו, והיינו אותו כל הדרך, ראינו אותו, היה יפה תואר, יפה מראה, פלא עצום. באמת רבותיי, זה הסגולה של מה? של אישה יראת שמיים, אישה יראת השם אמיתית הלל. מה מבקשת הבת של החתם סופר? היא רצון שמה? שתיקח לי את היופי שלי, לא להחתיא גברים. אם אני מחתיאה גברים במראות אסורות, מה התפקיד שלי בעולם הזה? זה רבותיי, סגולה של בת ישראל. כשהיא יוצאת לרחוב ואומרת לקדוש ברוך הוא לכבודך, אני הולכת בקדושה, בצניעות, אם היא נשואה, לכבוד בעלה מתייפת בבית, בחוץ גם תהיה נסודרת, נקייה, אין שום בעיה. העיקר תלוי במחשבה של האישה. האם היא מחתיאה את הגברים, יוצאת מהבית כדי להחתיא גברים, או היא בקדושה או בטהרה שומרת על מעל הצניעות שלה בכוח המחשבה? כי הכל רבותיי במחשבה זה המגנט.